תמיד הסתכלתם על ציורים ואמרתם לעצמכם, הלוואי שזה היה אני. היד שאוכלת בעיפרון או במכחול יכולה להיות היד שלכם. כשהתחלתי לצייר פחדתי לטעות, פחדתי שזה לא יצא מושלם. אבל גיליתי שציור הוא לא על שלמות, הוא על ביטוי עצמי, על להרגיש. בקורס הזה אתם לא רק תלמדו לצייר, אתם תתחברו לעולם של צבעים, של שקט פנימי. אתם תגלו איך ליצור רגעים של קסם על הנייר. לא משנה אם מעולם לא אחזתם במכחול. כאן כל אחד יכול. ביחד נלמד לצייר בצבעי מים, לרשום, להבין צורה, צבע ותנועה, ולא פחות חשוב, להעז וליהנות מתהליך היצירה. זה הזמן שלכם לקחת רגע לעצמכם, רגע של יצירתיות ושל שלווה. הצטרפו עכשיו לקורס ותנו לעצמכם מתנה של אומנות ושל חיבור פנימי. מספר המקומות מוגבל, יירשמו עכשיו ובואו להגשים חלום.